learningphrases.com. Altre informazioni nella descrizione del video. Shalom. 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 Shalom lekulam. Shalom lekulam. Shalom lekulam. Boker tov. Boker tov. Boker tov. עבר זמן מאז שהתראינו. עבר זמן מאז שהתראינו. עבר זמן מאז שהתראינו. אני שמח לפגוש אותך. אני שמח לפגוש אותך. אני שמח לפגוש אותך. נתראה אחר כך. נתראה אחר כך. נתראה אחר כך. נתראה בקרוב. נתראה בקרוב. נתראה בקרוב. להתראות. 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 נתראה מחר. נתראה מחר. נתראה מחר. תודה. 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 אני מחבב אותך. אני מחבב אותך. אני מחבב אותך. אתה מצחיק יותר מדי. אתה מצחיק יותר מדי. אתה מצחיק יותר מדי. אתה מדהים. אתה מדהים. אתה מדהים. את מאוד יפה. את מאוד יפה. את מאוד יפה. אתה נראה טוב מאוד. אתה נראה טוב מאוד. אתה נראה טוב מאוד. אתה אוהב אותי? אתה אוהב אותי? אתה אוהב אותי? אני אוהב אותך מאוד. אני אוהב אותך מאוד. אני אוהב אותך מאוד. אני לא אוהב אותך. אני לא אוהב אותך.
אני לא אוהב אותך. אני מתגעגע אלייך נורא. אני מתגעגע אלייך נורא. אני מתגעגע אלייך נורא. תן חיבוק. תן חיבוק. תן חיבוק. איך קוראים לך? איך קוראים לך? איך קוראים לך? קוראים לי, השם שלי הוא. קוראים לי, השם שלי הוא. קוראים לי, השם שלי הוא. מי את? מי אתה? מי את? מי אתה? מי את? מי אתה? אני סטודנט. אני סטודנט. אני סטודנט. אני עובד בבית חולים. אני עובד בבית חולים. אני עובד בבית חולים. מאיזו מדינה אתה? מאיזו מדינה אתה? מאיזו מדינה אתה? אני גרמני. אני גרמני. אני גרמני. אני ספרדי. אני ספרדי. אני ספרדי. אני מקסיקני. אני מקסיקני. אני מקסיקני. אני צרפתי. אני צרפתי. אני צרפתי. בן כמה אתה? בת כמה את? בן כמה אתה? בת כמה את? בן כמה אתה? בת כמה את? אני בן 25. אני בן 25. אני בן 25. מה השעה? מה השעה? מה השעה? השעה 16:00. השעה 16:00. השעה 16:00. אין לי זמן היום ל... אין לי זמן היום ל...
אין לי זמן היום ל... מחר יום ההולדת שלי. מחר יום ההולדת שלי. מחר יום ההולדת שלי. השנה אני לא רוצה לחגוג את יום ההולדת שלי. השנה אני לא רוצה לחגוג את יום ההולדת שלי. השנה אני לא רוצה לחגוג את יום ההולדת שלי. יום הולדת שמח! יום הולדת שמח! יום הולדת שמח! סוף שבוע נעים! סוף שבוע נעים! סוף שבוע נעים! טיול נעים! טיול נעים! טיול נעים! היום התשיעי בספטמבר. היום התשיעי בספטמבר. היום התשיעי בספטמבר. איזה יום היום? איזה יום היום? איזה יום היום? היום יום שלישי. היום יום שלישי. היום יום שלישי. היום אני עסוק מאוד. היום אני עסוק מאוד. היום אני עסוק מאוד. מה עשית היום? מה עשית היום? מה עשית היום? מחר יום רביעי. מחר יום רביעי. מחר יום רביעי. מה אתה עושה מחר? מה אתה עושה מחר? מה אתה עושה מחר? מה אתה רוצה לעשות מחר? מה אתה רוצה לעשות מחר? מה אתה רוצה לעשות מחר? מחר אני רוצה להיפגש עם אבא שלי. מחר אני רוצה להיפגש עם אבא שלי. מחר אני רוצה להיפגש עם אבא שלי. מה עשית אתמול? מה עשית אתמול? מה עשית אתמול? אתה יכול בבקשה לדבר לאט יותר? אתה יכול בבקשה לדבר לאט יותר?
אתה יכול בבקשה לדבר לאט יותר? תוכל בבקשה לחזור על המשפט? תוכל בבקשה לחזור על המשפט? תוכל בבקשה לחזור על המשפט? תוכל לחזור על זה בבקשה? תוכל לחזור על זה בבקשה? תוכל לחזור על זה בבקשה? תוכל לכתוב את זה? תוכל לכתוב את זה? תוכל לכתוב את זה? תוכל להיית לי את המילה? תוכל להיית לי את המילה? תוכל להיית לי את המילה? תוכל להסביר לי מה המילה הזו אומרת? תוכל להסביר לי מה המילה הזו אומרת? תוכל להסביר לי מה המילה הזו אומרת? לא שמעתי את זה. לא שמעתי את זה. לא שמעתי את זה. מה המשמעות של... מה המשמעות של... מה המשמעות של... אני לא מבין. אני לא מבין. אני לא מבין. אני לא מבין את הביטוי הזה. אני לא מבין את הביטוי הזה. אני לא מבין את הביטוי הזה. מה שלומך? מה שלומך? מה שלומך? אני בסדר. אני בסדר. אני בסדר. אני ממש שמח. אני ממש שמח. אני ממש שמח. אני ממש עייף. אני ממש עייף. אני ממש עייף. אני ממש עצוב. אני ממש עצוב. אני ממש עצוב. אני מאוד מודאג. אני מאוד מודאג. אני מאוד מודאג. הצטננתי. אני חולה. הצטננתי. אני חולה. הצטננתי. אני חולה. אני לא מרגיש טוב.
אני לא מרגיש טוב. אני לא מרגיש טוב. יש לי הרבה דאגות על הראש. יש לי הרבה דאגות על הראש. יש לי הרבה דאגות על הראש. אל תדאג. אל תדאג. אל תדאג. אני צמא. אני צמא. אני צמא. מה אתה רוצה לשתות? מה אתה רוצה לשתות? מה אתה רוצה לשתות? אני רוצה מים. אני רוצה מים. אני רוצה מים. אתה רוצה יין? אתה רוצה יין? אתה רוצה יין? קפה אחד בבקשה. קפה אחד בבקשה. קפה אחד בבקשה. אני רוצה כוס קפה בבקשה. אני רוצה כוס קפה בבקשה. אני רוצה כוס קפה בבקשה. אתה רוצה לשתות תה? אתה רוצה לשתות תה? אתה רוצה לשתות תה? אתה רוצה תה או מים? אתה רוצה תה או מים? אתה רוצה תה או מים? אני לא צמא. אני לא צמא. אני לא צמא. מה אתה רוצה לאכול הערב? מה אתה רוצה לאכול הערב? מה אתה רוצה לאכול הערב? אכלת מספיק? אכלת מספיק? אכלת מספיק? אני מלא, ואת? ואתה? אני מלא, ואת? ואתה? אני מלא, ואת? ואתה? אני גובה. אני גובה. אני גובה. אני רוצה לאכול. אני רוצה לאכול. אני רוצה לאכול.
מה אתה רוצה לאכול? מה אתה רוצה לאכול? מה אתה רוצה לאכול? אני רוצה לאכול סלט. אני רוצה לאכול סלט. אני רוצה לאכול סלט. אכלתי כבר. אכלתי כבר. אכלתי כבר. אני רוצה נודלס. אני רוצה נודלס. אני רוצה נודלס. אני רוצה מרק. אני רוצה מרק. אני רוצה מרק. אני לא רעב. אני לא רעב. אני לא רעב. יש תפריט? יש תפריט? יש תפריט? מלצר, תוכל להביא לי את התפריט? מלצר, תוכל להביא לי את התפריט? מלצר, תוכל להביא לי את התפריט? אפשר חשבון? אפשר חשבון? אפשר חשבון? מה אתה ממליץ? מה אתה ממליץ? מה אתה ממליץ? בבקשה, תתקשר מראש לעשות הזמנה. בבקשה, תתקשר מראש לעשות הזמנה. בבקשה, תתקשר מראש לעשות הזמנה. מה מזג האוויר היום? מה מזג האוויר היום? מה מזג האוויר היום? ירד היום גשם? ירד היום גשם? ירד היום גשם? היום חם מאוד. היום חם מאוד. היום חם מאוד. השמש זורחת היום. השמש זורחת היום. השמש זורחת היום. מזג האוויר טוב מאוד היום. מזג האוויר טוב מאוד היום. מזג האוויר טוב מאוד היום. מה אתה רוצה לקנות?
מה אתה רוצה לקנות? מה אתה רוצה לקנות? אני רוצה לקנות את מפת העיר. אני רוצה לקנות את מפת העיר. אני רוצה לקנות את מפת העיר. אני רוצה לקנות זוג נעליים. אני רוצה לקנות זוג נעליים. אני רוצה לקנות זוג נעליים. אפשר לראות את זה בבקשה? אפשר לראות את זה בבקשה? אפשר לראות את זה בבקשה? כמה יוצא הכל יחד? כמה יוצא הכל יחד? כמה יוצא הכל יחד? וואו, זה יקר מאוד. וואו, זה יקר מאוד. וואו, זה יקר מאוד. יקר מדי. יקר מדי. יקר מדי. אין לי כסף. אין לי כסף. אין לי כסף. איבדתי את הארנק. איבדתי את הארנק. איבדתי את הארנק. אני רוצה להמיר דולרים ביורו. אני רוצה להמיר דולרים ביורו. אני רוצה להמיר דולרים ביורו. הצטננתי אתמול. הצטננתי אתמול. הצטננתי אתמול. לא הצלחתי להירדם. לא הצלחתי להירדם. לא הצלחתי להירדם. הצטננתי והשתעלתי כל הבוקר. הצטננתי והשתעלתי כל הבוקר. הצטננתי והשתעלתי כל הבוקר. יש לי 39 מעלות חום. יש לי 39 מעלות חום. יש לי 39 מעלות חום. אני חולה, אני מרגיש ממש לא טוב. אני חולה, אני מרגיש ממש לא טוב. אני חולה, אני מרגיש ממש לא טוב. יש לי כאבי ראש על בסיס קבוע.
יש לי כאבי ראש על בסיס קבוע. יש לי כאבי ראש על בסיס קבוע. כואבת לי הבטן, מה לעשות? כואבת לי הבטן, מה לעשות? כואבת לי הבטן, מה לעשות? אני מקווה שתרגיש טוב בקרוב. אני מקווה שתרגיש טוב בקרוב. אני מקווה שתרגיש טוב בקרוב. האור שלי מאוד רגיש. האור שלי מאוד רגיש. האור שלי מאוד רגיש. אתה אלרגי למשהו? אתה אלרגי למשהו? אתה אלרגי למשהו? מה זה? מה זה? מה זה? מי זה? מי זה? מי זה? מי הבעלים של הכלב הזה? מי הבעלים של הכלב הזה? מי הבעלים של הכלב הזה? מה עשית? מה עשית? מה עשית? איפה אתה עובד? איפה אתה עובד? איפה אתה עובד? אתה עובד יותר מדי. אתה עובד יותר מדי. אתה עובד יותר מדי. איך אתה יודע? איך אתה יודע? איך אתה יודע? לאן הלכת אתמול בערב? לאן הלכת אתמול בערב? לאן הלכת אתמול בערב? מי הסופר האהוב עליך? מי הסופר האהוב עליך? מי הסופר האהוב עליך? מי השחקן האהוב עליך? מי השחקן האהוב עליך? מי השחקן האהוב עליך? בבקשה, היכנס. בבקשה, היכנס. בבקשה, היכנס. בבקשה, סגור את הדלת. בבקשה, סגור את הדלת.
בבקשה סגור את הדלת. שף בבקשה. שף בבקשה. שף בבקשה. הירגע. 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 תהיה בשקט. תהיה בשקט. תהיה בשקט. אל תדבר. אל תדבר. אל תדבר. הקשף בבקשה. הקשף בבקשה. הקשף בבקשה. אל תעשה רעש בבקשה. אל תעשה רעש בבקשה. אל תעשה רעש בבקשה. תפסיק לבכות. תפסיק לבכות. תפסיק לבכות. למה אתה צוחק? למה אתה צוחק? למה אתה צוחק? חכה לי רגע בבקשה, אחזור עוד שנייה. חכה לי רגע בבקשה, אחזור עוד שנייה. חכה לי רגע בבקשה, אחזור עוד שנייה. בואו ניקח 10 דקות הפסקה. בואו ניקח 10 דקות הפסקה. בואו ניקח 10 דקות הפסקה. בואו נלך לסרט. בואו נלך לסרט. בואו נלך לסרט. העישון אסור. העישון אסור. העישון אסור. בואו נלך יחד. בואו נלך יחד. בואו נלך יחד. לך בבקשה לאט יותר. לך בבקשה לאט יותר. לך בבקשה לאט יותר. אל תבזבז זמן. אל תבזבז זמן. אל תבזבז זמן. קבע את המוזיקה בבקשה. קבע את המוזיקה בבקשה. קבע את המוזיקה בבקשה. קבע את הנייד שלך בבקשה. קבע את הנייד שלך בבקשה.
קבל את הנייד שלך בבקשה. מתי תחזיר לי את הכסף? מתי תחזיר לי את הכסף? מתי תחזיר לי את הכסף? יש לי רעיון. יש לי רעיון. יש לי רעיון. זה רעיון טוב מאוד. זה רעיון טוב מאוד. זה רעיון טוב מאוד. זה נושא מעניין מאוד. זה נושא מעניין מאוד. זה נושא מעניין מאוד. מה דעתך? מה דעתך? מה דעתך? אני רוצה לשמוע את דעתך. אני רוצה לשמוע את דעתך. אני רוצה לשמוע את דעתך. אני לא מבין, למה אתה מתכוון? אני לא מבין, למה אתה מתכוון? אני לא מבין, למה אתה מתכוון? אתה מסכים? אתה מסכים? אתה מסכים? אני לא חושב שעשיתי משהו רע. אני לא חושב שעשיתי משהו רע. אני לא חושב שעשיתי משהו רע. אתה צודק. אתה צודק. אתה צודק. זה באמת כך. זה באמת כך. זה באמת כך. שלחתי לך הודעה. שלחתי לך הודעה. שלחתי לך הודעה. מה מספר הטלפון שלך? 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 הנייד שלי נהרס. הנייד שלי נהרס. הנייד שלי נהרס. מה קרה? מה קרה? מה קרה? איפה איבדת את הטלפון שלך? איפה איבדת את הנייד שלך? איפה איבדת את הטלפון שלך? איפה איבדת את הנייד שלך?
איפה איבדת את הטלפון שלך? איפה איבדת את הנייד שלך? מחר אשלח לך מייל. מחר אשלח לך מייל. מחר אשלח לך מייל. שכחתי את הסיסמה שלי. שכחתי את הסיסמה שלי. שכחתי את הסיסמה שלי. שכחתי את שמך. שכחתי את שמך. שכחתי את שמך. אתה מפגר. אתה מפגר. אתה מפגר. איך אתה מעז לדבר אליי ככה? איך אתה מעז לדבר אליי ככה? איך אתה מעז לדבר אליי ככה? אתה צריך עזרה? אתה צריך עזרה? אתה צריך עזרה? אתה יכול לעזור לי? אתה יכול לעזור לי? אתה יכול לעזור לי? אתה יכול להתקשר לאמבולנס בבקשה? אתה יכול להתקשר לאמבולנס בבקשה? אתה יכול להתקשר לאמבולנס בבקשה? מצטער, אני לא יכול לעזור לך. מצטער, אני לא יכול לעזור לך. מצטער, אני לא יכול לעזור לך. איפה בית החולים? איפה בית החולים? איפה בית החולים? לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? אני חייב לחזור עכשיו הביתה. אני חייב לחזור עכשיו הביתה. אני חייב לחזור עכשיו הביתה. איך אני מגיע לדואר? איך אני מגיע לדואר? איך אני מגיע לדואר? איפה בית המרקחת הקרוב? איפה בית המרקחת הקרוב? איפה בית המרקחת הקרוב? מישהו יושב פה? מישהו יושב פה? מישהו יושב פה? יש לי שאלה. יש לי שאלה.
יש לי שאלה. אפשר לשאול אותך משהו? אפשר לשאול אותך משהו? אפשר לשאול אותך משהו? אני לא יודע. אני לא יודע. אני לא יודע. לא משנה. לא משנה. לא משנה. תגיד את זה שוב בבקשה. תגיד את זה שוב בבקשה. תגיד את זה שוב בבקשה. סליחה שהפרעתי לך. בבקשה תמשיך. סליחה שהפרעתי לך. בבקשה תמשיך. סליחה שהפרעתי לך. בבקשה תמשיך. מה אמרת? מה אמרת? מה אמרת? אתה נשוי? אתה נשוי? אתה נשוי? יש לך חברה? יש לך חברה? יש לך חברה? יש לך חבר? יש לך חבר? יש לך חבר? יש לי חלום. יש לי חלום. יש לי חלום. החלום שלי הוא להפוך את העולם לטוב יותר. החלום שלי הוא להפוך את העולם לטוב יותר. החלום שלי הוא להפוך את העולם לטוב יותר. צייר לי כבשה. צייר לי כבשה. צייר לי כבשה. איפה אתה? איפה אתה? איפה אתה? אני צריך ללכת. אני צריך ללכת. אני צריך ללכת. לא אכפת לי מה אחרים אומרים. לא אכפת לי מה אחרים אומרים. לא אכפת לי מה אחרים אומרים. למרות מה שאתה אומר, לא אכפת לי מזה. למרות מה שאתה אומר, לא אכפת לי מזה. למרות מה שאתה אומר, לא אכפת לי מזה. איני יכול לעשות דבר. איני יכול לעשות דבר.
איני יכול לעשות דבר. המשפט שלך לא נכון. המשפט שלך לא נכון. המשפט שלך לא נכון. אני מאוד מצטער על כך. אני מאוד מצטער על כך. אני מאוד מצטער על כך.